אני לא יכול, כי אין מכסות, ואין לי, אם היה לי 200, הייתי מקבל 200, היה לי 300, הייתי מקבל 300. איך אנחנו מצליחים להגדיל את המפעל הכל כך חשוב הזה, ולפתוח אותו לכל בני הנוער המעולים שנמצאים ורק רוצים, אבל נאלצים להידחות על הסף. מולי, אני ידעתי שהכוס קפה הזה לא יעבור לי בכלל. לא. אני לא יודע, נדבר על זה. נראה איך אנחנו יכולים לעזור לך. אני מחשיב מאוד את המפעל הזה, מפעל גדול. אני מעריך גם את החיוניות שלכם, את ההתגייסות שלכם, והציונות שלכם. תראו, אני גם רוצה לעודד אתכם. תעבדו את הלהט הזה, אבל אני אתן לכם דבר אחד, תסלחו לי שאני אומר את זה, אני לא משמע את זוכר את הימים שהייתי בגילכם, אבל עברתי ככה. הדבר הכי חשוב שאתם יכולים לעשות זה לרכוש השכלה. העולם נהיה יותר ויותר מורכב, וכדי להתמודד כמנהיגים, מנהיגות, צריכים להיות מצוידים להשכלה רחבה והמורכבה. השכלה רחבה קודם כל ועמוקה, קודם כל על תולדות עמים. כי אנחנו פה, אנחנו לא בדנמרק. אנחנו נמצאים לחולל את הפלא הזה שנקרא מדינת ישראל. פלא כביר. פה יסודות אמוניים ומדעיים, הכל משתנה ביחד. אז קודם כל אתם צריכים השכלה רחבה בתולדות עמנו ובהיסטוריה בכלל. אבל אתם צריכים גם לרכוש מיומנות בסיסית. נושאים שקשורים בכלכלה, בחברה, אין חברה בלי כלכלה. שומעים מה שאני אומר? אם יש לי מסר אחד בתחום החברתי והכלכלי, אני אומר לכם, אין חברה בלי כלכלה. כי כולם יכולים לחלק את הכסף, כולם יכולים לקחת פירות מן העץ, אבל אם אתה לא יודע להשקות...